יום מספר 3, אני מבקש מלימור בורקס פטריות, אל תתביא את זה קבוע לתפריט. מה קורה לימור, בוקר טוב? בסדר, הבאת היום סוף סוף בורקס פטריות? לא, אבל יש לי בורקס פיצה אם אתה רוצה. אתה כל מסיבה חוץ ממה שאני... טוב, אז זה היום השלישי שאני מבקש מלימור שהיא תביא בורקס פטריות, בוא נראה אם מחר היא תביא.